מה קורה חברים? אני שכחתי לעדכן אתכם, אבל אנחנו עכשיו באמצע המשחק, אבל אנחנו עכשיו עושים סרטון עד שיגמר המשחק, כן? כי אנחנו לא הכי טובים שיש. רק אני. כן, רק נוגה פצצה שפרשה מהיוטיוב עם 23 סטאבים. אני עם 300 כבר. יפה, כן. אז מה? אז את לא עזבת? היא לא עזבה, פשוט קוראים לו שם אחר. אוקיי. קוראים לי שירי טיקטוק, תעקבו. תעקבו גם אחריי. אבל קשה למצוא אותי, פשוט... קוקו! אני עושה את זה כמו נונסטופ, או שאני סתם ממציא עכשיו, כאילו? אני עושה כמו נונסטופ. קוקו! לא. מי אמר? אני קצת מגזים. ממש לא. אני קצת מגזים. יותר ממה שאני אמור להיות. יותר ממה. מגניב קצת. בפינלי מקור. אומייגאד! אומייגאד. אומייגאד, יש... עכשיו מה? די גרום. לא להתייחס. זה אח שלי הקטן, הוא מפריע לי באמצע הסרטונים כל הזמן. איך שהוא שומע, אני גם רוצה להשתתף. סליחה, אני מצטער. סבבה? יש הלווין, למרות שנגמר מזמן, אבל בסדר, כאילו, כן. אימא'לה, אני בתוך המרק הזה הייתי, ואני קצת מפחד. נראה לי שאני הולך להתקלקל או משהו. את כבר התקלקלת בתוך המוח, היי, לא מדברים ככה, שמעת? לא מדברים ככה יותר. מה למה ככה? אסור לומר את האמת? מותר להגיד את האמת, אבל זה לא האמת. רוצים אור של זאב? כן. אני רוצה גם אוכל. שיו, בוא ניקח. רון, אני לא מסכימה מחשב. תפסיק עם המחשב. ואני מה? ממש לא מסכימה שתהיה בחדר. תעצור את המחשב. תעצור את המחשב, אתה בעונש, אתה לא מקבל מחשב. מה עם הרגע? לא, תעצור את המחשב בבקשה. תעצור את המחשב בבקשה. אני באמצע משחק. לא מעניין אותי, תעצור את המחשב. טוב, סליחה. אני פשוט הייתי צריך לדבר עם אמא שלי. אבל אני אומר לה שאני לא יכול לעשות... אני רוצה אוכל. סגרו את הדלת. אבל אני חייב להרוג. יואו, כמה? אני חייב אוכל. אוי, בולי. קיבלתי 5 סוכריות, איזה מקסים. 5 סוכריות זה גרוע. אבל אין אוכל. אין אוכל, אני מת. חבר'ה, מתתי. אולי 100 זה יותר טוב. איפה? הנה. אני הבאתי כל כך הרבה דלת. הפסדת את 5 סוכריות. וואו, זה מזל להסתבל. כן, גם הייתי שני הנגד. כן, אתה ילד. מה זה רום? איזה יום אתם? 3, רק התחלנו. יו, 1. ואיזה ילד הצלתם? את הילד הראשון. את הילד האפס. אני לפעמים תראה אותם ביום אחד, אבל עושים עבוד. וואו, כל הכבוד כמה. לא רוצה. אוי! זה דווקא כן צפוי. כן, האמת שזה גם צפוי. יש פה תיבדתי לכם את הזאבים, טוב לא עוזר. יש פה תיבת הצער, מה זה תיבת הצער? זהו, עכשיו אין את האייל, נראה לי. די קיטי. לקחתי את הנשק מה... חבר'ה, לקחתי את הנשק מהזה. לקחת את המת, מה עשיתי לך? בוא לפה. למה אתה בורח? אתה רק אפס HP. למה אתה בורח? הוא בא אליי. פעם לא יכול לברוח. זה רק בא אליך. לא, האמת שהוא באמת ברח. הוא הלך אלו, בקיצור. כי הוא אוהב אותי. תשמע לך. רוצה להרוג
עכשיו היא תתעצבן. עדיף לך לצאת עכשיו ביום השלישי ולא ביום ה-40-50. טוב, סליחה חבר'ה, אני אצטרך להפסיק לזרק את המשחק הטוב, ואני ממש מצטער. אני אמשיך בפעם הבאה. אנחנו נעשה עוד סרטונים כאלה, ואני מקווה שיהיה כיף. טוב, ביי. אתם מוכנים? אתם מוכנים לרגע הלא מרגש הזה?